את רונה המלקטת של שופרסל אונליין? כן, וגם הם. יפה, ממש נבחרת הליקוט. מה אתה עושה כאן בעצם? מה זאת אומרת מה אני עושה פה? יצאתי למסע אחרי הירקות והפירות של שופרסל אונליין, פגשתי את גיא האגרונום, את אבי במרלוג, ועכשיו תני לי מלקטת! טוב, קובי, בוא אני אלמד אותך את אומנות הליקוט. קודם כל, אתה בוחר את הירקות שנראים הכי טריים. מלפפון, ירוק, חלק, עגבניה, אדומה, קשה, אבוקדו, הכי חתיך שלך. איזה אבוקדו, נותנת באבקדת. וטיפ אחרון, לקוח אונליין צריך להרגיש כאילו הוא היה בעצמו פה ובחר את המוצרים. כשנייה, נראה לי התקבלה הזמנה חדשה. בוא נראה מה למדת. יאללה, אני מוכן. דינו, הוא נותנת באבקדת, בלמננת, בקרבקבת וגם בחצללת. זהו. המסע הגיע לסיומו. יאבא לולו, שם בלולו, איזה תהליך קפדני עוברים הירקות והפירות של שופרסל אונליין. קובי, המשלוח צריך לצאת. סליחה, סליחה, צודקת. ותתלבש חם, יש בבן קירור לפירות והירקות. אין בעיה. איזה קורפו, רמת קושי להחריש קלמנטינה במשרד. ירקות ופירות טריים ואיכותיים מזמינים משופרסל אונליין. אני כבר הזמנתי, איזה ירקות, איזה פירות.